רוב האנשים דומעים בסיטואציות מסוימות, רגשיות כמובן, אבל אצל חלק מאיתנו הדמעות פשוט זולגות מעצמן. במקרים שכאלה מדובר ככל הנראה בחסימה של כיסא הדמעות, אז כדי לשמוע על הסיבות לבעיה ודרכי הטיפול, נאמר שלום לדוקטור דניאל בריסקו, מומחה בתחום האוקולופלסטיקה ומנהל מחלקת עיניים בבית החולים העמק. היי דוקטור בריסקו. שלום. איך זה עובד הבכי שלנו? חוץ מזה שכשמישהו מעליב אותנו אנחנו פשוט מתחילים... אז זה כמו ברז כן, בדיוק, יש ברז ויש גם ניקוז, שזה בעצם בדרך הכיור. אז אם הברז מוציא הרבה מים, אז הכיור צריך לספק מספיק ניקוז. אז איפה הברז ואיפה הניקוז? אז יש בדרך כלל בסיס של הפרשת דמעות, מבלוטת הדמעות, וזה בא ביום-יום, ולפעמים המערכת ניקוז באי ספיקה. אז אם יש קצת יותר, זאת אומרת מישהו נכנס לרוח, או לאיזה תנאים לא סטנדרטיים, לא של החדר, אז הדמעות מתחילים לזלוג החוצה, כי המערכת ניקוז לא עובד. בלוטת הדמע ממוקמת מעל האפאף העליון? הבלוטת הדמע ממוקמת כאן, והמערכת ניקוז זה בעצם בזווית האפית של העין? נכון, בדרך שני האפפיים יש חור מאוד קטן, שבעצם דרך איזו פומפה של מערכת של העיפוף, הטיפות דמעות בעצם... זורמות לשם. זורמות לתוך האף. זאת אומרת, בן אדם שבוכה, שומעים כי הדמעות יורדות לאף. אז כשיש חסימה בשק הדמעות או במערכת, אז אין ניקוז לשם, אז זה יוצא לפנים, וזה דבר מאוד מתסכל. מציק, מתסכל, כי זה לא רק הדמעות, זה גם גורם לדלקת. חיידקים אוהבים חום ורטיבות, אז הכל נהיה מוגלה ואדום ולא נעים וכואב ושורף, כי חיידקים מפרישים חומצה. אז זה נהיה מאוד חומצתי, לא נעים. אז מזמינים אינסטלטור או איך פותחים את החסימה? אני אינסטלטור, כן. אוקיי, אז מה עושים? אז תלוי באיפה, צריך לעשות איזו בדיקה פשוטה, זה בעצם לעשות שטיפה של הדרכי דמעות, בודקים איפה יש סתימה. אם הסתימה בשק, אז צריך לפתוח את השק. אם הסתימה בצנרת לפני השק, אז אפשר לפתוח אותם, ויש כמה דרכים כמובן לעשות. לפעמים משתילים סטנט. סטנט זה תומכן כזה זה פנימי? זה תומכן בדיוק מסיליקון, ושמים את זה לתקופה עד שהכל מתרחב. יש כמה סוגים של סטנטים גם. זה ניתוח? ניתוח, כן. אז ניתוחים, יש ניתוחים פשוטים בעצם לפתוח את החלק של הכיור, איפה שנסתם בכניסה, או אם יש המערכת מתחת לבלטות, יש בעיות יותר קשות, אז אנחנו צריכים לטפל שם. אז מה שהאנשים תמיד שומעים על זה, החסימה בשק הדמעות, והשק הדמעות זה גורם להרבה פעמים אבצס, נפיחות, הרבה כאב, מוגלה באופן כרוני בעין, וזה בעצם, אנחנו עושים מעקף מהשק אל תוך האף. האם בעצם יש גורמי סיכון לחסימה הזו? מי סובל מהדבר הזה? אנשים שבוכים הרבה? אנשים עצובים במיוחד? הרוב זה נשים, פי 8 נשים מגברים, כנראה מהאנטומיה. זאת אומרת, המבנה של המבנה של הפנים, וגם אנחנו רואים את זה הרבה אצל תינוקות, ובדרך כלל אנחנו מחכים עד גיל שנה לעשות להם משהו, כי 85% מהתינוקות זה נפתור לבד. יש התנהגות פתולוגית שמובילה לדבר הזה, או שזה לא משהו שאנחנו עושים? נניח מעשנים, אנשים תזונה לא נכונה, משהו כזה, או שזה לא אשמתנו? כל המחלות, ושיש סתימות, אם זה לב, אם זה כל מקום אחר, זה קורה. זה קורה כנראה, הרבה מזה קשור לסינוסים, אם יש לפעמים סינוסים באזור שק הדמעות, דלקות חוזרות יכולים לסתום את השק. העיקר שיש פתרון, דוקטור בריסקו, שלא נדע עוד צער, תודה רבה לך. תודה רבה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.